ל-TLV Fashion Week שנסגר אתמול סופית עם התצוגה של מעצב האופנה ויקטור ויבי בלאיש. בלאיש עבד בעבר בבית האופנה של רוברטו קוואלי, ובשנים האחרונות הוא מתרכז בענף הקלות ושמלות הערב. לתצוגה שלו אתמול הגיעו בין השאר אנה אהרונוב, יעל בר זוהר, טלינה בוחנה, לאה שנירר, נלי תגר, וגם אורחת חשובה מאוד מחול, לינה טייב. ברוכה הבאה לארץ. תודה רבה. בן זוגו של בלאיש הוא מעצב האופנה גדי אלי מלך, ונינת, שהיא לא רק זמרת ומאמי לאומית, אלא גם אייקון אופנה, היא אחת הלקוחות היותר מפורסמות שלו. גדי מלווה אותך הרבה שנים, הסטייליסט שלה. מאז שאני זוכרת את עצמי בערך, כן. את יכולה להגיד ככה איזה שינוי הוא עשה לך במראה החיצוני. אוי, מאיפה נתחיל? לא נראה לי שיש לכם מספיק זמן, אבל גדי לימד אותי כל מה שאני יודעת על סטיילינג. השניים, ויבי וגדי, אחראים על כל הלוקים שלה לאורך השנים, מהפונינט המפורסם, ועד סמלת הקלה בחתונה שלה, וגם הלוק של אתמול, והכל הכל. זה משפחה, זה לא, את יודעת, מעבר לעובדה שהוא מוכשר ברמות שבאמת הארץ לא ידעה, זה הוא וגדי כמובן, הם שניהם משפחה שלי, משפחה ממש. נראה לי שהדבר הכי חשוב בהקשר הזה זה פשוט להתאים את הבגדים למידות ולמראה, ואת יודעת, כי אפשר ללבוש הכל ואפשר, אבל תלוי איך את רוצה להיראות ומה את רוצה לשדר. כן, גם אופנה זה משהו שאני מאוד מאוד אוהבת ומתחברת. באמת ככה אושיית אופנה והרבה מאוד טרנדים שלך סחפו את כל ישראל, אפשר להגיד, אם נזכר בפונינט, נכון? פונינט, כן, זה נראה לי הדבר הכי שעד היום מדברים איתי על זה. זה לא היה בכוונה, באמת, באמת שלא. לא חשבנו שזה יהיה כזה טירוף, אבל זה נורא מחמיא, זה נורא מחמיא. הופה, מתחילים! ליום, כן. ליום? כן. וואו, ממש טרי. ממש טרי, לגמרי. זה היום הפתעה לביבי, נכון? נכון, הוא לא יודע שאני פה. איך הוא הולך לקבל את זה? אני לא יודעת, אני רק רוצה להיות שם בשבילו ולחבק אותו ולאהוב אותו, ואני בטוחה שהקולקציה הזו הולכת להיות מאוד מיוחדת. כן. יש לכם קשר מאוד מיוחד, גם עם גדי כמובן, שהיה מעצב שלה. ברור, עדיין, עדיין. את עולה גם למסלול היום או ש... לא, היום אני בבקסטייג', היום אני במאחורי הקלעים. כן. אז כמה זמן את נשארת בארץ? כמה ימים. רק כמה ימים? כן. מה, לא נשאר בפסח עם המשפחה? כן, אחר כך חוזרת לפסח, אבל זה נסיעות הלוך חזור כזה, כן.